נטע, השארתי את ים על איזה משהו חם, וכתבתי לך כאן קטע. אני זוכר את הרגע שנפגשנו כאן, הכרת לי את ניצן, וסיפרתי לך על ג'ינג'יס חאן. היה מצוין. ואז לפתע הגיע ים, לקח אותך משם, לשיר איתך איזה שיר מטומטם. עכשיו הוא הבם, סתם, אבל נטע, יש לך מקום אצלי בגיהנום, כמה חבל שאת לא מתה. אין מה לפחד, חבר שלך שאולי אני מעולם אחר, ויש לי חולדה במקרר, אבל כשאת איתי אני מרגיש פתאום כמו איש אמיתי.